בוקר טוב. מה שלומך היום? מה שלומך, זה הכל. חושש מהחקירה הנגדית, מר מילצ'ן? אני לא נאשם, ידידי. יום העדות השלישי של ארנון מילצ'ן יצא לדרך עם המשך החקירה של התובעת ליאת בן ארי. אך מה שגנב את ההצגה היה חשיפת המכתב בו מצהיר מילצ'ן שמעולם לא ציפה לתמורה מבני הזוג נתניהו עבור מתן מתנות. במכתב ששלח מילצ'ן ליועץ המשפטי לממשלה דאז אביחי מנדלבליט, והוסתר עד כה מההגנה, הצהיר איש העסקים שלא קיבל שום תמורה מנתניהו ושגם לא הייתה לו ציפייה לכך. נו, איך הייתה נגדית, מר מילצ'ן? כן? בתחילת החקירה הנגדית סקר סנגורו של נתניהו עורך הדין עמית חדד את עברו של מילצ'ן וציין את תרומתו למדינת ישראל. חדד, מי זה ארנון מילצ'ן? למדתי מתוך התיק, ואני חושב שחשוב שכל אחד ידע מה החוב שיש לכולם אליך, ואנחנו נעשה את זה ביחד. השם שלך, האיש שתרם הכי הרבה למדינת ישראל, הפך מגיבור ישראל לאיזה ספק סיגר ונותן כוס שמפניה. קודם לחקירה הנגדית השלימה התובעת ליאת בן ארי את שלב החקירה הראשית, והתמקדה בתיק 2000. מילצ'ן הפגין זיכרון טוב יותר מאשר ביומיים האחרונים, ואישר את מרבית הנושאים אשר אמר בחקירה. כך למשל אישר שתיווך בעסקה בין נתניהו למוציאים לאור נוני מוזס ושלדון אדלסון, במטרה למנוע סיקור שלילי בידיעות אחרונות תמורת הגבלת תפוצתו של ישראל היום. בן ארי, מי ביקש ממך להיות מעורב? מילצ'ן, ראש הממשלה ואשתו, גם מוזס. בן ארי, גם שמעת מנוני מוזס לגבי הסדרת הדברים שעלו בשיח? מילצ'ן, הנוכחות של ישראל היום פגע בו עד כדי כך שהוא התחיל לחפש קונים. הוא אמר לי, או שנגמור את המלחמה, או שנלך למלחמה. עוד הוסיף מילצ'ן. מילצ'ן, נתניהו זה שחטף כל יום מאימפרית הרשע. כך קרה לה, בעיקר על אשתו, ואני מניח שהוא ראה את אשתו סובלת, שוטטת דם, ואני חושב שזו הייתה הסיבה העיקרית. בחלק אחר בדיון הוקראה הקלטה של שיחה בין מילצ'ן ליועצו של ראש הממשלה דאז ניר חפץ, בה העביר מסר מאדלסון. מילצ'ן מעביר מסר משלדון. כולנו נשב בתא אחד על יד השני, רק תדאג שהם יעשו לנו קייטרינג טוב, שם בבית הסוהר. אני כבר לא בגיל שאני יכול לעמוד בזה. אני לא הולך לבית סוהר, לא בשביל ביבי ולא בשביל אף אחד. בן ארי בעולם, ממה לדעתך היה החשש ללכת לבית הסוהר? מילצ'ן, החשש היה להעלות הסדרים שלא מאושרים על ידי הרשויות המשפטיות. בן ארי, מדוע אתה וניר חפץ מעורבים בשיח הזה? מילצ'ן, כי הייתי קרוב לראש הממשלה בתקופה הזו, והיה לי חשוב שלא יעברו את הסבל שהם עוברים מנוני. בן ארי, על מה בעצם השיח בינך לבין ניר חפץ? מילצ'ן, איך מגיעים לנוסחה של חייבת אין לחיות, וזה אומר שהיא נוסחה מקובלת על ידי שני הצדדים, מספר עותקים בסוף שבוע. חלק מהעסקה יהיה לא לפגוע בראש הממשלה ואשתו. כעת צריך להמתין ולראות כיצד תתפתח החקירה הנגדית, והאם יצליח עורך הדין חדד לסדוק את עדותו באופן כזה שיטיל ספק על התיק כולו. אם תשאלו את מילצ'ן, זה עוד רעיון לסרט שובר קופות. אתה תפיק סרט על המשפט הזה? על כל העסק. כן, יאיר אלטמן, איפה היה המכתב עד עכשיו וכמה זה באמת דרמטי? במכתב הזה מעניין משתי סיבות. קודם כל שהוא סתר מההגנה, לפחות לפי מה שעורך הדין עמית חדד טוען, סנגורו של נתניהו. ואגב, זה לא הטענות הראשונות על דברים שלא הגיעו להגנה בזמן המתאים. ודבר שני, בגלל המהות של העבירה, אנחנו מדברים על מרמה והפרת אמונים, וצריך זיקה לתפקיד בשביל שהעבירה הזאת תתקיים. עכשיו, אם מדובר בחברות עמוקה ואיזה שהן מתנות שניתנו בלי תמורה, והדבר הזה מוצהר ליועץ המשפטי על הממשלה דאז, אביחי מנדלבליט, על ידי מילצ'ן, אז הדבר הזה כן משליך על ה... יכול להשליך בצורה כזו על התיק, ולכן הדבר הזה כן יכול להיות דרמטי. צריך לראות כמובן איך בית המשפט יתייחס לזה, ואיך תהיה ההתייחסות של השופטים לעניין הזה. אוקיי, תודה רבה.